בן אדם צריך לעבור ניתוח. סיכויי ההצלחה קצת פחות מאחוז אחד. האם בר דעת יקיים את הניתוח? ברור שלא. אז כיצד 250 ראשי סנהדריות, אנשים מעדת קורח, הסכימו להקריב קטורת שהסיכוי להצלחה פחות מחצי אחוז, ובנוסף עזרה מפורשת מפי משה רבנו, לכן אתה וכל עדתך הנועדים על אדוני ואהרון, מהו כי תלינו עליו? כלומר, השם הוא שבחר את אהרון. ואם אתם כרגע מתכוננים על בחירת אהרון, זה על דברי השם, לא על אהרון. והסבר אחד, לפי דברי הגמרא במסכת יומא, נאמר, יראת השם תוסיף ימים. מה הכוונה? זה מקדש ראשון, שעמד 410 שנים, ולא שימשו בו אלא 18 כהנים גדולים. ושנות רשעים תקצורנה, זה מקדש שני, שעמד 420 שנה, ושימשו בו יותר מ-300 כהנים בכהונה גדולה. הוצא 40 שנה ששימש שמעון הצדיק, 80 שנה ששימש יוחנן כהן גדול, 10 ישמעאל בן פיאבי, 11 שנים רבי אלעזר בן חרסום, מכאן שכל אחד מהכהנים האחרים לא סיים את שנתו. ומה היה חטאם? ברור שהם היו כהנים רועים, קדושים וטהורים מרוממים מעם, אבל חטאם שהם קנו את הכהונה ולא זכו בה מגבוה. כיצד אבל ייתכן, למרות הידיעה על המוות הצפוי, הם קנו עדיין את הכהונה הגדולה? אלא שהם היו מוכנים להיכנס לקודש הקודשים פעם אחת בשנה ולמות. היה שווה להם להקריב את החיים שלהם, אבל לזכות למעלה העצומה של הכתרת הקטורת ביום כיפור. וכך ניתן אולי לתרץ את מה שנאמר, השיגעון של 250 אנשי עדת קורח. יצר הרע ירבב קצת את המחשבה שלהם לחשוב, למרות שהשם כבר בחר את אהרון, והסיכוי להצלחה אפסי ממש, שווה להקטיר קטורת על המחבת אפילו פעם אחת ולמות. מעין מיטה לשם שמיים. אבל כמובן שזו שטות והבל לעבור על דברי משה רבנו על פי הקדוש ברוך הוא, ולכן התורה הקדושה מזהירה אותנו, ולא יהיה כקורח ועדתו. ולענייננו, מה אנחנו באים להגיד פה? להזהיר וללמד, אל תיתן ליצר הרע להעביר אותך על דעתך ולדמיין שאתה נלחם למען השם, אני נלחם לשם שמיים, אלא עצור וחשוב, ועצור עוד פעם, ופנה אל רבני וגדולי הדור, ותשאל את עצתם והדרכתם, האם אני פועל למען כבוד השם, או למען כבוד עצמי, וישמר. כי אפילו אם תיתן נמות למען קידוש השם, בר מינן, אתה עלול למות בחילול השם, שנזכה לאמונה שלמה בחכמנו ורבותינו, שנצמדים לדבריו של בורא עולם ולתורה הקדושה, ולא ניצור לעצמנו אשליות של מלחמה קדושה, פקשבילים וכל מיני שטויות, מייצר הרס עצמי, ונדבק בבורא עולם ונחת רוח ואהבה לכלל ישראל. נחת רוח, אל תשתגעו.